פרויקט Y הוא הבניין הראשון מסוגו, אשר קובע סטנדרטים חדשים בתחום מגורי היוקרה בישראל. מדובר בפרויקט בוטיק אקסקלוסיבי המכיל 17 דירות יוקרה ענקיות וגדולות במיוחד, עם מרחבי אור פתוחים לנוף הירוק של מושבי השרון. בפרויקט שלנו נהנים הדיירים מחוויית איכות חיים בלתי נשכחת. חדר כושר, לובי מפואר, חצר פרטית לטובת הדיירים, ותראו את הסביבה כמה היא ירוקה ויפה. דבי, אנחנו נמצאים כאן בפרויקט Y חדש ברמת אמיר. תספר לי על התכנון. נמצאים פה עכשיו בדירת הגן שהיא מייצגת את רוב הדירות בפרויקט. יש פה חשיבה תכנונית ששמה למעשה את הרוכש במרכז. מרחבים מאוד גדולים, אופן ספייס גדול בחלל הציבורי. הקיר סלון מהצד השני שלו הופך להיות נישה מאוד גדולה, 3.5 מטר אחסון במסדרון, מה שלא מתאפשר בדרך כלל בדירות סטנדרטיות בפרויקט מגורים. תכנון דירת הפנטהאוס בפרויקט הוא ייחודי. החלל הציבורי מתוכנן כאופן ספייס לכיוון המרפסת הראשית, וכך מכל נקודה בחלל ניתן לראות את הבריכה נשפכת אל הנוף. טל, את מבינה מה זה החלל הזה? זה חלל המטבח. למעשה היום כולם יודעים שהמטבח זה החלק הכי חשוב בבית, זה מעשה לב הבית, בו קורה הכל, בישולים, ילדים, סתם אירוח של חברים. מטבח הנכון, יחד עם כל חוויה של חלל גדול, מפתחים גדולים ותקרות גבוהות, מרפסות ענקיות, הכל בא במטרה כדי לייצר חוויה אקסקלוסיבית לרוכשים הפוטנציאליים בפרויקט. נעבור ללובי? זה חלל הלובי בכניסה. כמו בכל הפרויקט, תקרות מאוד גבוהות. המטרה של הלובי הזה שהוא יהיה בעוד 10 שנים עדכני בדיוק כמו שהוא היום. מתוך המבואה אנחנו נוסעים לחדר הכושר. המטרה במבואת הכניסה הזו הייתה לייצר פרטיות והפרדה. כשאני בא לעצב חדר כושר, מה המטרה שלי? שאנשים יבואו להתאמן. צריך אבזור נכון, צריך אווירה, צריך חיפויי קירות מעניינים, צריך סאונד נכון, צריך ריח. במרחק נגיעה מהפרויקט תוכלו ליהנות ממרכז מסחרי הכולל חנויות, שירותי רפואה, בתי קפה ועוד. החינוך ביישוב כערך עליון הוא במרחק נגיעה 3 בתי ספר, גני ילדים, מתחמי ספורט ופנאי.